פתאום הוא יצא פשטייט. שלזי עד 120. שלזי, מזל טוב על יום הולדתך כמובן, ושתחי עד 120 שנה, בבריאות, אושר ואושר וכושר, ושיהיה לך הצלחה בחיים וקיר 10, 10, 10. שלזי, אחותי יקרה שלי, שיהיה לך המון מזל טוב. עד 120, אוהבת אותך המון, את הרבה יותר טובה מגורלי. מזל טוב שלזי, עד 120 והרבה מאוד בהצלחה. מזל טוב שלזי, עד 120, אוהבת אותך. מזל טוב שלזי, עד 120, מאחלים לך את כל הטוב שיש, מאריאל ומחגי. אלי קוסם. שלזי, המון שמח. יש לך יום הולדת? לא, אני לא מכינים אותי. מזל טוב שלזי, מאריאל ומחגי. מזל טוב, עד 120. תהי בריאה. לא מסתכל על זה. לא יודעת, אתם מסתכלים עליי. מתוך אשמורת ראשונה בין חוף הגבע היה נשקף פתאום מהר המלחמה כמו הוואי צוער חבור יתד וחבל בוחר אותם של מסעות וחבל